והבטחתי להם, לא הבטחתי, הודעתי להם, חלום אתם לשיקולם, או לשיקולכם, שאני אמשיך להיות מעורבת בחיים שלהם, גם כאן בבית ספר כמובן, ולא רק על השבילים ובדרכים. וזהו, באמת עם המון המון אהבה. היה לי באמת תענוג. אמרתי, לפעמים טיילנו, למדנו, כעסנו, צחקנו, עשינו מהכל. ובאמת שיהיה לכם המון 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 בהצלחה בהמשך. אני מאמינה בכם, אני יודעת שאתם נפלאים ומיוחדים, ואני נותן לכם המון כוח להמשך הדרך. אתם עוברים לחטיבה הבוגרת, אז זהו, בוגרים כבר. אנחנו עוד לא מספרים, זאת כמוס.